המפתח מספר 4 ליציאת מצרים. המפתח הרביעי זה בעצם שאנחנו צריכים ללמוד מהטעויות של המצרים, וזה בעצם המפתח שיפתח לנו את שערי הניסים. והיא מתחילה כבר עכשיו, החל מהרגע הזה כמובן, בימים האחרונים כמובן, מהרגע הזה שאתם שומעים את הפרק הזה. המצרים לא ראו את כל הניסים שקרו מול העיניים שלהם, ואתם עלולים לעשות בדיוק את אותם טעות כמו שהמצרים עשו, שהם פשוט לא הבינו ולא קראו את המפה הנכון. ושאלת $1,000,000, מדוע הבורא בעצם כבר התחיל את כל התהליך של הניסים והנפלאות, כבר התחיל 4 ימים לפני פסח. כ4 ימים אפשר לקרוא לזה, היום אנחנו נמצאים 4 ימים לפני פסח, הוא התחיל כבר את שרשרת הניסים הגדולה. ובפועל, איך כל הניסים האלה וכל המציאות של יציאת מצרים משפיע באופן ישיר על הפרנסה שלנו בשנה הקרובה. קודם כל, דיברנו אתמול, אנחנו צריכים בעצם להכין כלי, להכין את עצמנו ולהכין כלי. ההכנה מתחילה כבר 4 ימים לפני כן, לפני פסח. בעיקרון זה כבר מתחיל בשבת לפני פסח, ברוב המקרים, רוב השנים, שבת לפני פסח יוצא כמה ימים לפני פסח. והשבת שלפני פסח נקרא שבת הגדול. למה זה נקרא שבת הגדול? יש כמה סיבות מדוע זה נקרא שבת הגדול. אבל הדבר ראשון שזה נקרא שבת הגדול, כי כל השבוע, כל ההשפעות של כל השבוע שאנחנו מקבלים במהלך השבוע, בעצם מגיע מהכוח של השבת שהיה לפני כן. שבת משפיעה על כל 6 ימי השבוע. זאת אומרת, יש שבת, ואחרי שבת יש ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי. כל הימים, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, מושפעים מהשבת הקודמת. זאת אומרת, שבת משפיעה על כל 6 ימים של השבוע שמגיע אחרי שבת. וחז"ל אמרו, בפסח נידונים על התבואה. מה זה בעצם אומר נידונים על התבואה? בפסח נידונים בעצם על הפרנסה. בפסח בפועל, מה זה הכוונה? מה זה ראש השנה שיש? על מה אנחנו נידונים בפסח? על הפרנסה שלנו. בשבת שלפני פסח אנחנו בעצם מתברכים כל 6 ימים. בעצם מתברכים כל 6 ימים. ובתוך 6 ימים האלה גם יש את חג הפסח, שזה כמובן יוצא באחד מימי השבוע. אז הפסח עצמו, כל הניסים, כל ההשפעות, כל הכוח, כל האור הגדול שיש בפסח, הוא שואב את הכוח שלו מכוח של אותו שבת שמגיע לפני פסח. זאת אומרת שכל ההשפעות של הפסח כבר מתחילים בשבת לפני כן, ולכן קוראים לזה שבת הגדול. ובנוסף, כמו שאמרנו, פסח משפיע בעצם על כל הפרנסה. אז השבת שלפני פסח משפיעה כמובן על פסח. ובפסח עצמו, מתוך הפסח עצמו שאנחנו נידונים על התבואה, אנחנו בעצם נידונים על פרנסה של כל השנה. ההלשיך הקדוש מפרש את הפסוק, כתוב את הפסוק, השם בציון גדול ורם על כל העמים. מה זה בעצם אומר? מה הכוונה השם בציון גדול? זה אומר שאצל עם ישראל הבורא נחשב כגדול. יושב בציון בירושלים, הבורא יושב בירושלים, יושב בציון, יושב בבית המקדש בירושלים, והוא נחשב כגדול. אך אצל כל העמים בעולם הבורא נחשב רק לרם. גדול הוא דרגה יותר גבוהה מרם. זאת אומרת, גדול זה הדרגה הכי גבוהה, ורם זה דרגה יותר נמוכה. מה ההבדל בין גדול לרם? ההבדל בין גדול לרם זה שגדול זה ענק. אפשר לקרוא לזה מכאן עד למעלה. זאת אומרת, מהעולם הזה עד העולם הבא. יהודי בא ואומר, השם בציון גדול. יהודי בתוך תוכו יודע, כולנו אנחנו יודעים שהבורא נמצא כאן למטה, איפה שהוא נמצא, ואיפה שאני נמצא. ועד למעלה, עד כיסא הכבוד. זאת אומרת, הכוונה היא להגיד שגדול, שהבורא בעצם שולט על כל העולם, ולט אתר פנוי מיני. זאת אומרת, הבורא נמצא בכל מקום ובכל המציאות, בכל מקום הוא נמצא. איפה שהוא נמצא, בכל מקום, איפה שאני נמצא, בכל תזוזה, הבורא נמצא בכל דבר. בכל דבר, ומכאן עד כיסא הכבוד, הוא נמצא בכל חלקיק של אטום שיש בעולם, וכל תזוזה שיש בעולם, ובכל חלק אוויר שיש בעולם. אין מקום שהבורא לא נמצא שם. אך אומות העולם, כל העמים בעולם, מה הם אומרים? הבורא הוא רק רם. כביכול, הבורא נמצא בדרגה יותר נמוכה מגדול. הבורא שולט רק על מה שנמצא למעלה.
אך כאן למטה הוא לא שולט על כלום. איפה שאנחנו חיים, איפה שהמציאות של העולם הזה, לא, הבורא לא שולט פה. אז כאנשים שאנחנו מאמינים בהשגחה פרטית, אנחנו צריכים באמת להחדיר את הנקודה של האמונה והביטחון בבורא, ולדעת שהכל מה שקורה איתנו בכל רגע ורגע, בכל שנייה, זה הכל מאיתו יתברך. וכמובן, אנחנו בזכות זה כמובן נחיה ברוגע ושלווה. ולכן גם השבת נקראת שבת הגדול. כי בשבת הזו כבר התחילו כל הניסים העצומים של עם ישראל, ועם ישראל כבר ראו שבציון גדול, הם ראו שהבורא נמצא איתנו בכל מקום, שהבורא נמצא עם כל אחד ואחד מאיתנו כבר כאן בתוך המצרים, בתוך הגלות, בתוך השיעבוד, בתוך הסבל הכל כך גדול שהעם ישראל עברו במצרים, הבורא נמצא שם, ונמצא שם מתוך הסבל הגדול הזה עד כיסא הכבוד בפועל. והמצרים כמובן את זה לא ידעו, הם לא ראו את זה, הם לא חשבו שהבורא נמצא בתוך המצרים, הם זלזלו בזה. כשעם ישראל היו במצרים רגע לפני הגאולה, בא הבורא למשה רבנו ואומר למשה, לך תגיד לכולם לקחת כבש ולקשור אותו למיטה בשבת שלפני פסח, כדי לשמור עליה ולראות שהיא כשרה להיות קורבן פסח. ובעצם הנקודה של הפסח כבר התחילה בשבת לפני כן. כל ההשפעות, כל הניסים, כל הדברים כבר התחילו בעצם שבת לפני פסח. שאז הבורא בא ואמר, בוא ניקח את העבודה הזרה של המצרים, את הטלה, שזה היה ההליל של המצרים, ונקשור את זה למיטה, ואנחנו בעצם נכפור במחשבה הזאת, במחשבה של העבודה הזרה שלהם, שהבורא הוא רם, שהבורא מורם, הוא רק רם, שהוא נמצא רק למעלה, והוא לא משגיח עלינו כאן למטה, וכביכול לפי השיטת המצרים הוא לא גדול. והמצרים זה בעצם עבודה זרה, כי מבחינתם הבורא הוא רק למעלה, והוא לא פה למטה. ולכן בעצם הם עבדו עבודה זרה לכבש, ואז הנס בעצם התחיל כבר בשבת הגדול. אז זאת אומרת, כדי ליצור כלי, אנחנו יכולים פשוט ליצור כלי כאן ועכשיו. לא חייבים לחכות לשבת בשביל ליצור את הכלי. אפשר עכשיו ובכל רגע להתחיל לייצר את הכלי כדי לקבל את כל ההשפעות ואת כל האור שיורד בימים הגדולים האלה. איך אנחנו בפועל נהפוך באמת לכלי כדי לקבל את השפע בצורה פרקטית? זה פשוט מאוד. קחו מעכשיו, מהרגע שאתם שומעים את הפרק הזה, תרשמו 3 דברים שקראו לכם גדולים, דברים גדולים או קטנים. לצד כל דבר שקרה לכם, תרשמו גם איך אתם רואים בתוך זה את ההשגחה הפרטית. איך רואים בתוך הסיטואציה את ההשגחה הפרטית הגדול של הבורא. שימו לב במיוחד לדברים שנראים כמשהו כמו מקרה או טבעי. כי אין מקרה, מקרה זה רק מהשם. אז תרשמו 3 דברים שקראו לכם, דברים גדולים שהבורא עשה בשבילכם, או קטנים, דברים אפילו פשוטים, קטנים. ניקח כדוגמה, אני בדיוק הייתי בבית חולים עם הבן שלי, ואז בדיוק איך שהייתי בבית חולים עם הבן שלי, אמא שלי מתקשרת ואומרת לי, אני צריכה עכשיו להגיע גם לאותו בית חולים שבו אתה נמצא בכלל לא ידע שאני נמצא, אבל היה פה איזושהי השגחה פרטית שבדיוק הייתי בבית חולים שם, ויכלתי כמובן גם להיות שם ולקבל את אמא שלי באותו זמן. והבורא סובב את הכל, שכל התהליך הזה עם הבן שלי לקח שנה שלמה, עד שהגענו דווקא ליום הזה שאמא שלי גם תצטרך להגיע לשם. יש פה איזושהי נקודה של השגחה פרטית. יש מלא השגחות פרטיות שאפשר לראות כל הזמן בדברים הקטנים בחיים שלנו. כל אחד שירשום החל מהיום 3 דברים שקראו לו, גדולים או קטנים כל יום, ולצד כל אירוע תרשמו איך אתם רואים את יד ההשגחה הפרטית בתוך הדבר הזה, ושימו לב במיוחד לדברים שנראים כמשהו, כמקרה או כטבעי, אבל אין שום דבר מקרה, כי הכל זה רק מהבורא. ודבר מיוחד שתעשו רגע לפני שבת, בסדר? בשבת הגדול תקדישו 10 דקות לפני הדלקת נרות, ותצירו בקול גדול, הריני מכין את עצמי להיות כלי לקבלת השפע, ותציינו 3 תחומים בהם אתם מבקשים השפעה מיוחדת בפסח הקרוב. אני הייתי אומר לכם, לא רק לפני שבת, לפני הדלקת נרות, אני הייתי אומר לכם, החל מרגע זה שאתם שומעים את זה, פשוט תצירו בקול. הריני מכינה את עצמי להיות כלי לקבלת השפע. ותציינו בפירוט, תרשמו את זה על הדף ותציינו בפה שלכם 3 תחומים בהם אתם מבקשים השפעה מיוחדת בפסח הקרוב. בפרנסה, בבריאות, זוגיות, מי שצריך זוגיות, או מי שרוצה לשפר את הזוגיות שלו, כל אחד בדברים שלו, אבל תעשו את זה כאן ועכשיו, משימה פרקטית. ועכשיו אנחנו נתקדם כמובן לדבר הבא. מהו המשמעות של ליל הסדר? וזה בעצם יהיה הפרק הבא, שאנחנו נדבר על המשמעות של ליל הסדר. שיהיה המשך יום נפלא, מלא וחזק באמונה וביטחון.